שלום, נעים מאוד. אני עופר אלוני ואני הבעלים ומנכ"ל של חוצפה. מישהו יצא לשמוע על חוצפה? בחוצפה ביידיש? יופי, ראיתי יד אחת, אתה הלקוח שלי. חוצפה זה בעצם משרד פרסום ודיגיטל, שבעצם מה שהוא עושה הוא יוצר חשיפה ובאז ומודעות לחברות, אנשים, עציצים, עמותות, תריסים, כל מה שצריך שישמעו עליו בדרך שהיא יצירתית. אנחנו עושים את זה, אנחנו לא בוחלים בשום אמצעי ובשום ערוץ, אז גם אם אתם הולכים לזרוק את הזבל בערב, או שאתם גולשים באינטרנט, או שאתם הולכים לווטרינר, אז כנראה שתפגשו אותנו או את הלקוחות עם המסרים. היום באתי לדבר איתכם, אנחנו מתעסקים בכל הנושא של עולם של ויז'ואל ותמונות וכולי, על איך אנחנו עם כל הים של המסרים והתמונות שאנחנו נתקלים בהם כל יום, איך אנחנו נצליח בתור אנשי שיווק או פרסום של העסק שלנו לבלוט מעל האחרים. אז זה הנושא של ההרצאה, קצת אני אציג את עצמנו, קצת יותר מזה, זה אנחנו, זה אני בצעירותי לפני שבוע בערך. משהו כזה, אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מתמחים בשיווק של שיווק ויראלי, בעצם זה שיווק מפה אל האוזן, זה שיווק שאם אני רואה משהו מסוים אני מעביר את זה לחברים שלי, זה קפץ, שימו לכם עוד פעם את האפקט המטורף הזה. אנחנו יוצרים איזה באז סביב אותם אנשים וסביב הלקוחות שלנו ויוצרים חשיפה ומודעות בשורה התחתונה, והמטרה שלי פה היום זה לעזור לכם בכלים מאוד פשוטים שזה עולם של התמונות, להצליח לבלוט מעל כולם, מעל המתחרים שלכם, ועצם כך להביא ליותר חשיפה למה שאתם מציעים או מוכרים, ובסופו של דבר שלא ישכחו אתכם כאשר יתקלו בכם לעומת המתחרים שלכם. אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו עובדים בהרבה זירות, אבל בגדול אנחנו פועלים הרבה במדיות החברתיות, אנחנו מקימים פלטפורמות עסקיות לכל הלקוחות שלנו, אם זה בפייסבוק ופינטרסט ואינסטגרם ויוטיוב ולינקדאין, איפה שהגולשים או הלקוחות שלנו נמצאים שם אנחנו מקימים לנו נוכחות ומנהלים את התוכן באותן פלטפורמות ועושים קמפיינים, עושים גם שיווק גרילה. יודעים מה זה שיווק גרילה? שלוקחים 4 גורילות ומשחררים אותם בכיכר רבי? לא. שיווק גרילה זה שאני לוקח מרחב עירוני ועושה בו איזה פרובוקציה כלשהי באמצע העיר, שלא מוכן ולא ממותג ולא שום דבר, פשוט עושה איזה משהו. אני אספר לכם סתם איזה דוגמה. אחד הלקוחות שלנו זה מכללת MedSchool, שזה מכללה חדשה למשוגעים על מדיה חברתית. כל מי שרוצה לדעת איך להתנהל במדיה חברתית ולהתנהג, מגיע למכללה הזאת, MedSchool. מה שעשינו, לקחנו שחקנית, והלבשנו אותה בכותונת משוגעים, ממש, שחקנית אמיתית שלמדה משחק עם כותונת משוגעים, ושחררנו אותה לפני כמה שבועות ביום חמישי אחר הצהריים, באמצע צומת עזריאלי, ללא שום לוגו וזה וכולי, ושחררנו אותה. והרעיון זה בעצם לעשות בו זמנית, לשחרר בתל אביב ב10 מוקדים שונים, 10 אנשים שלבושים בכותונת משוגעים ללא שום מיתוג של הלקוח וכולי, ולראות כאילו מה קורה, ואז לצלם את זה, לשים מצלמות בצדדים, ואז להעלות את זה לרשת ולהגיע לצינור לילה, ואנשים מחוברים, ואז בסופו של דבר רק בסוף לעשות את החיבור ללקוח. אז זה הרעיון. אז הגיעה משטרה והגיע אמבולנס והיה שמח, אבל זה רעיון שקצת אחר. אז כמובן סרטונים ויראליים זה ליצור ולהפיק סרטונים שעולים לרשת ומגיעים למאות אלפי צפיות ומיליוני צפיות שעוברים אחד לשני, וסרטוני אנימציה ועוד ועוד. יופי. אלא אנחנו. עכשיו אני אדבר איתכם קצת על קריאייטיב אפקטיבי. איך לקחת את כל התמונות והמקורות שסיפרו לכם, הכל במסגרת החוק. איך לקחת אותם, אבל למצוא את התמונות הנכונות בשביל להעביר את המסרים שלכם בצורה שהיא טובה יותר. אז אני אתחיל בסיפור שהוא, בוא נגיד, 24 שעות של בן אדם ממוצע בעולם המודרני, ואני מאמין שזה יתאים לכל אחד. אני קם ב7, בסדר? יש כאלה שזה יגידו מוקדם או מאוחר, אבל אני קם ב7, אבל כל אחד מאיתנו קם בעצם ב7, מכבה את השעון מעורר, מצחצח שיניים, יש כאלה שמצטלו איזה שיניים יש לכם, מצחצח את השיניים, ובעצם, מה שהדבר הראשון שעושים זה בעצם
מתחילים לעבור על הכותרות והעיתונים, ובעצם העיניים שלנו מתחילות לקלוט הרבה כותרות ופרסומות וכולי וכולי, ואז אנחנו לוקחים שלוק מהקפה ונכנסים לפייסבוק, ובפייסבוק אנחנו מסתכלים על כל האנשים שמעלים סטטוס, וחברה שלי התחתנה, ואתמול הייתי בקריבים, ותראו את התינוק שלי, ויש לי יום הולדת וכולי וכולי וכולי, ואפילו עוד לא יצאנו מהבית, וכבר קלטנו איזה 50 מסרים או משהו כזה, ואז אנחנו כבר רואים, אופס, אנחנו מתקרבים ל8, חייבים לצאת לעבודה, יוצאים לעבודה. 8 יוצאים לעבודה. ואז אנחנו נכנסים בעצם לאוטו, מניעים, ומפעילים את הרדיו, ואז אומרים, אוקיי, כן, יש לי חיפושית דרך אגב, אז זה משמה. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, יש נסיעה לעבודה, לא נורא, המזגן עובד, שומעים שי ודרור, הכל יהיה בסדר, אבל זה לא ככה. והתת מודע שלנו עובד אחרת, ואנחנו במהלך אותה נסיעה נחשפים שוב פעם למלא מסרים ופרסומות על אוטובוסים ושלטי חוצות, והרדיו גם מנגם כל מיני פרסומות של מזרונים ומקררים ו1+1 וזה, והגענו לעבודה, ואנחנו אחרי שעה או שעה וחצי שאנחנו ערים, והמוח שלנו כבר יש בו איזה 300 מסרים בפרסומות, הוא לא שמע עליכם או על המתחרים שלכם, הוא לא זוכר שום דבר, הוא רואה מלא דברים, ואז אנחנו מתחילים לעבוד. הגיע הזמן לעבוד. 8 בבוקר. 8:30 בוא נגיד ככה. ואז מגיע 11 ו13 דקות. יש כאלה שזה 11 ו12 דקות, יש כאלה 11 ו20, אצלי זה 11 ו13 דקות שבמסגרת העבודה אנחנו עובדים מול מחשב, אז אנחנו גם גולשים באינטרנט. ואז אנחנו נכנסים ל-ynet ולדה-מרקר וקוראים עוד כתבות, ואופס רואים איזה פרסומת, והנה יש איזה מבצע בקסטרו, ועוד פעם אנחנו נחשפים לעוד כותרות וכולי וכולי וכולי, וזה לא נגמר. ואנחנו רק ב-11 ביום, ובעצם זה קורה ככה במשך כל היום. לאורך כל השעון אנחנו כל הזמן בפייסבוק ובאינטרנט ועיתונים וחדשות וכולי, וגם כשאנחנו חוזרים הביתה ופוגשים את האישה ומדברים איתה איך היה, אז היא מספרת לך גם על חדשות שהיא שמעה וכולי וכולי, ואתה סופג עוד חדשות ואז רואים חדשות בערב, הוא כבר לא נמצא שם, אבל הכל יהיה בסדר, ועוד סופגים עוד חדשות ופרסומות, והנה חזרנו ואנחנו שוב פעם חוזרים, ושנייה לפני שאנחנו נזרקים על המיטה אנחנו נכנסים עוד פעם, בודקים בפייסבוק לראות איזה סטטוס עוד עלה. וואו. עכשיו, זה המצב בעצם, זה אני לפני הניתוח, וזה בעצם ממחיש מה שהראש שלנו עובר במשך אותו יום. ואיך אנחנו בתור משווקים, בתור בעלי עסקים, בתור אנשים שמתעסקים בפרסום, מצליחים לבלוט מעל כל הים של הדבר הזה. אף אחד לא ישים לב אלינו אם אנחנו עושים פרסומת או משהו כזה. אז אנחנו שנייה נחים ושנייה נושמים, ואני עכשיו מבקש מכם קצת להביא את האוזניים שלכם ולנקות אותם ולפתוח אותם, כי אני הולך לתת לכם עכשיו כמה טיפים שהם מאוד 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 שימושיים, איך להצליח לבלוט מעל כל אותם דברים. אני לא הולך להמציא את הגלגל ואני לא מביא פה איזה בשורה שהיא חדשה, אני רק הולך לשים לכם איזה זרקור על כמה נקודות שחשוב שאם תאמצו אותם, תצליחו לנצח עם תקציב של 0. אנחנו יכולים, ואפשר לנצח עם זה לקוחות שהם מאוד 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 גדולים וענקיים, עם תקציבים מאוד מאוד גדולים שעוד לא ימצאו את החשיבה, אז יש פה איזה כמה טיפים שאם תיקחו אחד מהם בסוף ההרצאה, עשיתי את שלי ואתם תצליחו לעשות את זה, ואני חותם. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון זה בעצם מסרים שמתחברים למותג שלכם או מסרים מקבילים. אני אגיד פה כל מיני דברים, אתם לא חייבים להסכים איתי, אבל רצוי שכן. לעולם אל תפרסמו את המוצר שלכם as is. אתם מוכרים תפוח, אל תציגו תמונה של תפוח. אתם מוכרים, לא יודע מה, מניפה, אף פעם אל תציגו את המניפה. תמיד תלכו לעולם של אסוציאציות. עולמות תוכן מקבילים. אם אני עכשיו מפרסם תפוח, אני אפרסם תמונה של אדם וחווה. אם עכשיו אני אפרסם מניפה, אני אפרסם איזה מישהו עם חצי קרחת ופוני שאף לו הדבר הזה. אבל אני מעולם לא אפרסם את המניפה עצמה. ואני אגיד לכם למה. כי אנשים שמוכרים תפוחים, מפרסמים תפוחים. וכל היצרני תפוחים, הפרסומות שלהם נראות אותו דבר. תפוחים, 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 תפוחים. ואני בתור צרכן, הבחירה שלי היא שרירותית. זה לא משנה איזה תפוח, אבל אם אני אפרסם תפוח בצורה אחרת,
פתאום זה יעצור לי את העין, ויש סיכוי שאני אשים לב לתפוח הזה לעומת התפוחים האחרים. אני עוד מעט אראה לכם הרבה דוגמאות מהארץ ומהעולם, שתבינו למה אני מתכוון ולא סתם איזה מישהו עם הזיות. דבר נוסף, תשתמשו המון באמוציות, גם בתוך התמונות עצמן, תמונות שמכילות רגש, שמחה, רגש כמו שמחה, כעס, צעקה, בכי וכולי. זה מאוד עוזר, זה גורם לאנשים שנייה לעצור ולהתעמק בתמונה. אבל בעיקר רגש, תנסו להביע רגש, לעורר רגש אצל מישהו. לאו דווקא שהרגש יופיע בתמונה כמישהי מחייכת או מישהי בוכה, אלא שזה יעורר איזשהו רגש אצל הבן אדם, אם זה אפילו ברמה של עצבים, כאילו לא להבין, רגע, מה אתה מראה לי בכלל, או כל רגש אחר. לתת לאנשים לחשוב במסר שבו הם, מתי שהם נתקלים במסר. זה אומר, אני לא חייב להבין את הפרסומת ברגע הראשון שאני רואה אותה. תנו לאנשים טיפה לעשות את האחד פלוס אחד הזה בראש. ברגע שאני מראה אדם וחווה, ולאחר מכן אני מבין שזה פרסומת על תפוח, הכניסה לתודעה של הלקוח או של הצרכן או של הגולש היא בהרבה יותר חזקה מאשר אם אני רואה את המסר ומבין מה המסר בשנייה הראשונה. אם אני מצליח טיפה לחשוב ולהגיד, רגע, זו פרסומת לזה, זה נזכר לאורך יותר זמן, זוכרים את המותג שלי, את השם שלי, וזה מסנן הרבה מותגים אחרים של מתחרים שפרסמו בצורה שהיא רגילה. אני עוד מעט אראה דוגמאות ואז תבינו ממש למה אני מתכוון. טוב, בואו נתחיל עם דוגמאות. אנחנו בחוץ בכל יום רביעי בעמוד הפייסבוק שלנו, אנחנו מעלים ביום רביעי ב-9:20 בערב, מעלים מבחן שנקרא מבחן 5 השניות. מבחן 5 השניות זה אומר, אנחנו מעלים תמונה ולאוהדים שלנו ולגולשים יש 5 שניות לגלות על מה הפרסומת הזאת, אבל אנחנו לא מגלים את התשובה. בתמונות הבאות אתם תראו שיש לוגו של החברה וכו' וכו', אבל אנחנו לא מגלים, ואנחנו נותנים לאנשים פשוט לחשוב ולהשתולל ולהתפרע וכו' וכו' וכו'. אז כל תמונה שאני אעלה, אני לא ישר אספר לכם מה היא, אני אתן לכם קצת לחשוב. ובסוף ההרצאה אתם תראו שאת התמונות האלה אתם תזכרו בהרבה יותר טוב מאשר השקפים הראשונים עם השלטי חוצות המשעממים של 1+1, מזרונים בחצי מחיר וכל הדברים האלה. ואני מבטיח. זאת למשל פרסומת למכללה בארצות הברית. אם אני לא בארצות הברית, איפה? לא, אני סתם שאלתי את הפסיכומטרי. הנה, קרוב. יפה, קרוב. אולי נזכור את התמונה, אבל לא נזכור למה. או, יפה. בתמונות הבאות אתם תראו שפה יהיה לכם את הלוגו של המכללה, זה פשוט פה מוסתר, לא רואים את זה. אבל בסופו של דבר, לתמונה מתווסף גם טקסט. אם זה מעל, אם זה בעיתון, אז זה מתחת, אם זה על גבי התמונה עצמה. אף פעם התמונה כמעט לא באה as is ולא אומרים מה זה. תמיד יש איזה הסבר, אם זה מעל התמונה ככותרת וכו' וכו'. אבל זה שאלות, זה חידה, אמרת קודם, אז זה לא יופיע. לא, אנחנו בשביל לשחק עם האנשים שלנו ולגרום להם קצת לחשוב, לפתח את הקריאטיביות, שואלים מה זה? אנחנו מסתירים, אנחנו מוחקים, כמו פה. אנחנו מוחקים, ואז אנשים אומרים, זה פרסומת להורדת שפם, זה פרסומת לצביעת שיער, זה פרסומת לאיינשטיין, זה וזה. יש זכויות יוצרים על על זה? זה? על כל דבר יש זכויות יוצרים. אבל זה לא למטרות מסחריות, אז אני יכול. למדתי. זה פרסומת למכללה בארצות הברית שאומרת, בוא תיכנס ותראה איך תצא. ממש ככה. עם שיער לבן, או בלי שיער בכלל. אני את התואר הראשון התחלתי עם רסטות, מה? יכול להיות. אבל תחשבו שאתם פותחים איזה אלון מידע של אוניברסיטאות, ובדרך כלל כל הפרסומות למכללות זה סטודנטים יושבים על הדשא, שותים קפה, או מחזיקים דיפלומה מגולגלת כזאת עם סרט אדום, ועושים כזה לייק למצלמה. כולם מפרסמים את זה, אף אחד לא זוכרים, אבל מי ששם את התמונה הזאת, בהחלט תפס את תשומת לב של הסטודנטים שבאים ומסתכלים על אותו אלון. האסוציאציה הזאת יכולה גם להיות שלילית. אני יכול להבין שאם אני אכנס לשם אני אצא כבר זקן עד שאני לומד משהו. יכול להיות. אם זה לימודי רפואה למשל, אז כן. כן. כנס צעיר, צא זה בסדר גמור. נחכה כמה שניות ותסתכלו. אני חושב שזו פרסומת שהיא גאונית,
מי שיושב בצד לא רואה, אבל הפרסומת הזאת באה להגביר את המודעות בכל מה שקשור להטרדות מיניות בסמארטפונים שהילדים שלנו מחזיקים. היום סמארטפון זה מחשב, אתם יודעים את זה, אפשר לגלוש וכולי וכולי, וזה פשוט להגביר את המודעות של ההורים שכל סמארטפון שנותנים לילד זה ממש כלי שמשמש גם פדופילים וכולי וכולי, וזה מופיע, יש פה את הכותרת, אבל תשימו לב, זה 99% תמונה, ופה כתוב למטה, sexual predators can hide your children's smartphones, משהו כזה. אז זה בעצם הרעיון, זה קצת תחשוב, ואם זו הייתה מודעה רגילה, אז היו שמים כותרת, שימו לב, ככה וככה וככה, שמרו על ילדיכם, וכנראה זה היה נבלע בפעם, הפרסומת הבאה שהייתי רואה, כבר הייתי שוכח את הפרסומת הקודמת, זה משהו שבאמת הוא חזק. ברגע שמצליחים ליצור משהו שגורם עניין, אז הוא גם נהיה ויראלי. ויראלי זה אומר, ראיתי את זה, אהבתי את זה, אני מעביר את זה הלאה. זה חשיפה והלאה והלאה והלאה, וזה חשיפה כביכול חינם. אז תמיד המטרה שלכם בסופו של דבר זה ליצור את ה1+1 הזה, ולראות האם הוא ויראלי בסופו של דבר, ואם כן, אז זה חגיגה, כי זה יכול להגיע ולעוד הרבה אנשים. זו פרסומת שאני מאוד מאוד אוהב. כל הפרסומות פה לא מפרסמות as is את המוצר, שזה אנחנו הכי חולים על זה. האנשים הגולשים שלנו אמרו שזה פרסומת לקובייה הונגרית ולגרביים ולהליכת ירח וכולי וכולי. והגולשים שלנו הסתרנו את הלוגו ואת הזה, אבל זה פרסומת לאמריקן איידול לילדים. ויש פה כיתוב למטה שאומר Every child dreams of being an idol. עכשיו, הפרסומת הרגילה לאמריקן איידול לילדים הייתה יכולה להיות, רואים ילד קטן, שר על הבמה, ההורים שלו בוכים, וזה נראה פחות או יותר כמו כל אותם תוכניות מוזיקה, טלנטים, כוכב נולד וכולי וכולי, אבל פה לקחו רגליים של ילד, שמו את זה בתוך הנעליים של מייקל ג'קסון, שהוא עושה את התנועה שלו הזאתי, אין ספק שאל מול כל התוכניות טלנטים וכישרונות, את הדבר הזה בעצם יזכרו. מזה עשו מותאמים אצלנו בעמוד. את זה ראיתי אצלנו בעמוד. הסתרנו את הלוגו של ברגר קינג, ואני לא רוצה להגיד לכם מה אנשים אמרו, אבל בואו נמשיך. אבל אפשר לפרסם המבורגר בצורה הרגילה. איך כולם מפרסמים המבורגר? לוקחים לחמניה, רואים את הקציצה נופלת בהילוך איטי, מעל זה חסה, עוד עגבניה וזה וזה וזה, אבל כולם עושים את זה, כאילו מקדונלדס, בורגר ראנץ' וכולי וכולי וכולי. ואתה לא יכול לזכור פרסומת מסוימת, אבל אם תיקח ותגיד, אתה רוצה המבורגר גדול, ככה גדול, אז זו הפרסומת הזאת. אין ספק שאת הפרסומת הזאת להמבורגר תזכרו מאשר כל בצל או חסה שנופלת על איזה... המבורגר גדול. אני אספר לך. יכול להיות. או איזה פרסומת לדיאטה או משהו כזה. אני אכלתי בארצות הברית משהו שנקרא טריפל טריפל. וטריפל טריפל, אתה לוקח דבק חבלה, אתה צריך לסגור את ההמבורגר ורק אז לנסות לאכול אותו, ואז זה הדבר הזה. הדוגמה הבאה, אני אעמוד פה ואני לא יודע לכם של מה זה. למה אתם חושבים שהפרסומת הזאת? מלפפון. דודורנט. מלפפון? דודורנט. דודורנט, מה עוד? רואים עליך. רואים? זה פרסומת למרכך כביסה. וזה גאוני. עכשיו, איך כל הפרסומות הרגילות למרככי כביסה, שלא זוכרים ספציפית ומשייכים למותג, רואים מישהי שחודרת דרך הבד, לידה יש איזה שחקן עם חלוק שכתוב מלמטה המציג הינו שחקן, אבל אתה לא זוכר, זה של קליה, זה של בדין, זה של זה וזה וזה, אתה לא באמת זוכר. ופה אני מאוד מאוד אהבתי, כי פה אתה בעצם באמת זוכר את זה. אתה זוכר את התמונה, אתה לא בטח זוכר של איזה חברה הזאת. כן, אבל אתה לא רואה את זה פעם אחת, כי את המסר הזה אתה גם רואה בעיתון, ואחרי זה אתה רואה אותו בפייסבוק. זה 360, ואז אתה רואה את זה, את הקרב הזה, אתה רואה את זה לייב בטלוויזיה, ואז שאתה מוקף במסר הזה, אתה רק רוצה לבוא לבת זוג שלך או לבן זוג שלך ולריב איתו בליטיפות. זה פרסום ישראלי של האגודה למלחמה בסרטן. יש הרבה דרכים להגיד, אישה יקרה, אל תשני במהלך ההיריון שלך, זה פוגע בעובר. בסדר? יש הרבה פרסומות כאלה, אני חושב שזה פרסום שמאוד קריאטיבי ויפה.
וזה לא נעים, בסדר? אתם תראו פה עוד דוגמאות, זה לא נעים לעין. אבל בסדר, המטרה שלנו שזה לא דווקא יהיה נעים לעין, שזה יהיה יותר משהו שהוא זכיר, משהו שהוא יזעזע, ויותר מזה משהו שיגיד, וואו, זה מזעזע אותי, אני לא יכול להסתכל בזה מעבר לכמה שניות, אבל אני חייב לשתף את זה, אני חייב להעביר את זה הלאה ולהעביר את הבשורה ולהעביר את הרעיון. עוד דוגמה. למה זה? של חתולים, כן. צער בעלי חיים, נכון? קרוב, נכון? זה קרוב לאותו פרס שיש לו, שזה צער בעלי חיים. נכון? המשפט שיש פה בתחתית של התמונה זה לזכויות בעלי חיים, אבל אנשים שמתעללים בבעלי חיים, המקום שלהם מאחורי סורג ובריח. אז אפשר, אם זה הפרסומת שהיא פרסומת רגילה, אז לא להתעלל בבעלי חיים, מראים כלב שהוא קצת מסכן או חבול, ככה יעשה לב וכל מיני כאלה דברים, אבל אין ספק שזה בהרבה יותר משהו שהוא נצרב בראש ומעביר את המסר. עוד פרסומת שאני מאוד מאוד אהבתי, יש הרבה פרסומות לתרומת דם, בוא תתרום, מחר הניידת של תרומת דם תהיה קרוב לזה, אבל זה לא משהו באמת משהו שהוא ממש מדליק שאני ארצה לשתף אותו. והכותרת פה למעלה זה כמו היד של ספיידרמן שתורמת דם, והכותרת למעלה You can be someone's superhero. אתה יכול להיות הגיבור של מישהו, עצם זה שאני אתרום דם אני אהיה גיבור. אז דרך קריאטיבית לתרומת דם. אני אתן לכם כמה שניות. אלה השניות הכי טובות, כי זה השניות שאתם לא עוברים הלאה או מדפדפים בעיתון. זה שנייה, זה עוצר את התשומת לב שלכם. לעומת אם זה היה פרסומת רגילה לערוץ או לתוכנית טלוויזיה. יש ערוץ טלוויזיה בארצות הברית שב8 בערב יש איזו תוכנית פשע או משהו כזה. אז זה כאילו עשו פה מסר כפול, ב8:15 הבעל מפיל את הפן לתוך האמבטיה של אשתו כדי שהיא תתחשמל, כדי שהוא יוכל לראות את התוכנית שעוסקת בפשע שמתחילה ב8:15. אז הוא בדיוק מחכה ליד השעון בשביל לחשמל אותה, אבל כן. מאשר להגיד, מחר, ברביעי, ב8:15, דרמת הפשע, בלה בלה בלה. זו פרסומת לדגנים, שממחישה בצורה מאוד מאוד פשוטה, איך זה עוזר לתהליך עיכול מהיר. אין יותר פשוט מזה. במקום לראות בחורה שנוגעת בבטן, נראית שחקנית כזאת מאולצת, אני מרגישה בהרבה יותר טוב. פה ממש ממחישים בשנייה, מה זה תהליך עיכול מהיר. אוקיי? זה יורד. מה? זה מגעיל? כן. זה נראה כמו קטשופ, וזה לא נראה דגנים. סוג של קטשופ. לא, יש לך פה למטה את הלוגו. יש פה את החבילה, ובדרך כלל גם פרסומות, יכול להיות גם כיתוב למעלה, שאומר, דגנים ככה וככה, עוזרים לעיכול מהיר, וזהו, לא צריך שורה וזהו. אני אוהב דברים שמפריעים לעין, אבל הם עדיין נסבלים. ויש הרבה דרכים להגיד לנהגים שאתם נוסעים בתוך העיר, תיסעו קצת יותר לאט, כי יש ילדים, הם יכולים להיפגע וזה. אבל האנשי הקריאייטיב פה והארט, מה שהם בעצם עשו, הם לקחו ילד שמצייר על הרצפה גופה של ילד, ושם שמו ליד זה פה למטה, יש את מגבלת מהירות של 30 קמ"ש, לא כולם רואים, זה פה למטה. ואתם חייבים להודות שזה משהו שהוא מצד אחד הוא מצמרר, אבל מצד שני זה משהו שיושב לך טוב טוב בראש, אתה לא יכול להתעלם מזה מאשר פרסומת רגילה שאומרת סע לאט. כי אחרי זה אני רואה פתאום פרסומת של מחסני חשמל ואני שוכח את הסע לאט, וזה רק... נכון. זה גם פרסומת שהיא לדעתי שהיא מדהימה, שהמסר שלה, נכון, אומר גם אלימות מילולית היא אלימות. גם אלימות מילולית היא אלימות. לפעמים היא גם יותר. אבל זה בדיוק ממחיש את זה. בסדר? זה בדיוק ממחיש את זה. אני אומר, אני אוהב מאוד, כמה שזה פשוט, ככה זה גאוני. זה פשוט וקל, כאילו. פרסומת ללגו. בשביל הילד זה ממש לחבר שני חתיכות, ופשוט זה חוויה כזאת.
אין יותר כאילו, זה מדהים. זה גם נותן געגועים כאילו למשחקים של פעם, אבל פרסומת שהיא מאוד מאוד פשוטה, אבל בהחלט מעבירה את המסר. זה גם פרסומת שהיא גאונית. ולוקח קצת זמן להעלות מה זה. אם לא הייתה את השורה למעלה שלא רואים אותה, לשמחתי אתם לא רואים אותה. אבל הפרסומת הזאת זה בעצם הזמנה לערב התרמה לסרטן הרחם. זה מדהים. הזמנה לערב התרמה לסרטן הרחם. מצד אחד זה כוס של שמפניה, מצד שני, מי שמצליח להתעמק, רואה שזה גם האיבר מין הנשי, או יותר נכון האזור. שזה מדהים, כי זה נותן לכם קצת לחשוב, אתה לא יכול לעבור אותה, אתה לא מדפדף את הדף, אתה שנייה נשאר, מאשר לראות הזמנה רגילה, תבואו ותתרמו. לא, זה רק אנשי קריאטיב. טוב, משהו אחד מישראל הייתי חייב. כן, נכון, זה מפריע לעין, אבל זה לא ישתחרר ממך, זה לא... זה ברית הזוגיות, בדיוק. ואי אפשר להסתכל על זה יותר מכמה שניות, כל מה שאכלת ישר עולה, בסדר? אבל אין ספק שמרץ באו פה עם דרך שהיא ממש, כאילו, אין, לזעזע את המוח, והתמונה הזאת באמת רצה ברשת בתקופת הבחירות. את מי? אני לא חושב, אחרי כל מה שעושים בארץ נהדרת ובכל הדברים, על כל פוליטיקאי, אין להם זמן אפילו להתעסק בזה, כל אחד מוציא איזה משהו. אבל זה רץ, כי אתה עושה משהו שהוא קצת אחר והוא פשוט עף. עכשיו, אז עושים שנייה עצירה ונושמים, וכל התמונות שהראיתי לכם, תחשבו שנייה איך הן יושבות לכם בראש, לעומת כל השלטי חוצות, והפייסבוק שהראיתי לכם בהתחלה, וישראל היום שהיה שם וזה וזה, לא זוכרים שום דבר מהכותרות. אבל התמונות עצמם זוכרים טוב. בואו נדבר קצת על צבעים, בסדר? אז אני שנייה עושה סיכום שהוא קטן. אף פעם אל תפרסמו באופן ישיר את המוצר שלכם, בסדר? אתם רואי חשבון, יש לכם עסק לייצור פסטלינות מוקרמות, לא יודע, אף פעם אל תראו את זה as is, כי המתחרים שלכם מראים את המוצר as is, והבחירה, והלקוח שהוא נחשף אליהם הוא לא שם לב אליכם במיוחד, ואם המוצר שלכם הוא באמת מבודל, אתם נותנים שירות שהוא בהרבה יותר טוב, המוצר שלכם הוא דולק 24 שעות רצוף ולא נכבה וכו' וכו', אז תבדלו את עצמכם גם בדרך שבה אתם משווקים את עצמכם. זה גם להקמוץ, לפעמים זה רק שירות מסוים. מצוין, אבל השירות שלך הוא עדיין מבודל משירות אחר, נכון? אבל ברגע שאת מפרסמת את עצמך, את מפרסמת את עצמך בדרך כלל כמו האחרים, אז כל הבידול שלך הולך לאיבוד. אם המוצר שלך או השירות שלך הוא באמת אחר, ואתה מביא באמת משהו שהוא אחר ללקוח, שצריכים לשים לזה לב גם בדרך שבה אתה משווק את עצמך. כי אם אתה משווק את עצמך כל האחרים, אז כנראה שגם השירות או המוצר שלך הוא אותו דבר. יש מחשבה. נכון. בסוף, אני מבטיח. בואו נדבר קצת על צבעים. אחרי שאתם בוחרים את התמונות, יש את הקווים המנחים, שזה עולמות תוכן שמתקשרים, ואמוציות, ולעשות 1+1. חיפשתם באתרי רשת, מצאתם את התמונות החוקיות שאפשר להשתמש בהן. אתם צריכים עכשיו להתחיל לחשוב איפה אני מפרסם את התמונה הזאת. אני מפרסם אותה בפייסבוק, אני מפרסם אותה בבלוג, אני מפרסם אותה באתר וכו'. ופה יש מאוד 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 חשיבות לצבעים של התמונה שבה אני בוחר. ובואו נתחיל קצת לדבר. בואו נתחיל לדבר על ניגודיות. כולם מכירים את הפייסבוק, אני עכשיו נכנס לקטע של פייסבוק. יש פה אנשים שמנהלים דפים בפייסבוק, או רוצים להכיר יותר את הפייסבוק וכו' וכו'. הפייסבוק, הרקע שלו הוא לבן. כאשר אתם מפרסמים בפייסבוק, תמיד תשתמשו ברקעים שהם הפוכים לצבע הלבן. כי אם אתם משתמשים בתמונה עם רקע לבן, הגודל שלה קטן. אתם מכירים את הפרסומות פה בצד? ברגע שזה המסגרת של התמונה, ברגע שאני משתמש ברקע שהוא רקע שהוא בהיר, אני מאבד בכל שטח. נגיד שכבר מצאנו תמונה שהיא מעניינת ומדליקה, שדרך אגב תמונות ומעניינות ומדליקות מביאות ליותר חשיפה ויותר הקלקות, ובסופו של דבר יותר אחוזי המרה. זה אומר מישהו יקליק, ישאיר את הפרטים שלו בצור קשר או רכישה וכו' וכו'. אבל אם יש לכם כבר שטח, אז תשתמשו ברקעים. בואו ניתן לכם דוגמה לרקע. תראו את ההבדל, זאת אותה מודעה, כמו הנדלן של דה מרקר, אבל הם ניצלו את השטח המלא ושמו צבע מנוגד.
זה דברים מאוד מאוד בסיסיים שלפעמים אנחנו שוכחים וחבל. עוד דוגמה לפרסומת בפייסבוק. כמה שיותר צבעים אמיתיים, חדים. וגם זה פרסומת של סתם דוגמה של סמסונג, שפשוט הם לקחו, אתם יודעים שיש גם פרסומות באמצע העמוד כבר, אתם יודעים את זה כבר כמה חודשים טובים, וממש עשו אופזיט, לקחו ממש את הצבעים ההפוכים, ואם הם עשו פרסומת רק שהרקע הוא לבן, הם היו מאבדים פה שטח יקר ותשומת לב וחבל. אתם יודעים שיש פרסומות באמצע הפיד? אתם מודעים לזה? היום בפייסבוק יש כמה צורות לפרסם, או שאתם נחשפים לכמה סוגים של פרסומים. יש את המודעות בצד, את זה כולכם מכירים. יש את המודעות באמצע, שזה כביכול נראה סטטוס לכל דבר שחברים שלכם מעלים, אבל אם תשימו לב, למטה כתוב ספונסרד או ממומן. וזה בכלל תוכן שבעצם אני כמפרסם או בעל עסק, משווק, לא משנה מה, יכול בעצם כמעט על כל זרם עדכונים, כל פיד של מישהו לשים מה שאני רוצה. וגם יש אופציה של פרסום בסרגל החיפוש. נגיד אני בנק לאומי, נגיד אני מתקן של תריסים, בסדר? אז אני יכול למשל בסרגל חיפוש של מי שרושם את השם של המתחרה שלי, של אבי תריסים, שהשם שלי יבוא לפניו. למשל, כמו שחיפוש בגוגל, להקפיץ למעלה, אז יש אפשרות גם בפייסבוק גם לעשות את זה. כן. וזה פייסבוק עושים את הכסף, אם זה היה בחינם, כנראה שזה לא היה על זה. אז ניגודיות זה חשוב, בסדר? תסתכלו איפה אתם הולכים לפרסם, אם זה בבלוג שלכם וכולי. בבקשה שזה לא יהיה גרוזיני, אם יש לכם בלוג שהרקע שלו צהוב, אל תשימו פרסומת שהיא סגולה או ירוקה וכולי וכולי, אבל צבעים, תמיד צבעים מנוגדים כי זה בולט. כמה עוד כללים לגבי פייסבוק. לפייסבוק יש מידות. חשוב להכיר את המידות של כל המקומות שבהם אפשר לשים את התמונות המיוחדות שאנחנו הולכים לשים. אמרנו איך אנחנו מזהים תמונה מיוחדת, איך אנחנו שמים אותה. אנחנו צריכים גם להכיר את המידות של הפלטפורמה, אם זה הבלוג שלנו או אם זה האתר שלנו, כדי שנוכל להשתמש במקסימום שטח. למשל תמונת הקאבר של העמוד הפייסבוק זה 851 על 315, וחשוב שהתמונה המיוחדת שאנחנו נעשה תהיה בגודל הזה, כדי שהיא תהיה ברזולוציה המקסימלית ולא תראה מרוחה וכולי. יש עוד מידות נוספות, אם אתם רוצים אני אשלח לינקים למידות ולכל מיני מסמכים של PDF שאני יכול להעביר את זה דרך נאורה, ואז היא תעביר לכם וכולי וכולי, אבל חשוב להכיר את כל המידות של הדברים שאתם שמים כדי להתאים את התמונות שאתם מורידים מהאינטרנט עם זכויות יוצרים וכולי. יש פה אנשים שמפרסמים בפייסבוק? מתכוונים לפרסם בפייסבוק? אולי? יפה. פייסבוק הולכת לכיוון של ויז'ואל. אתה רוצה לשתף חוויה? תשתף את זה באמצעות תמונות, באמצעות סרטונים וכולי. והיום כל מי שרוצה לפרסם מודעה בפייסבוק, אסור שהתמונה תהיה עם מעל מ-20% טקסט. שמעתם על הדבר הזה? על הסריטה הזאת? היא עושה לנו חיים מאוד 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 קשים. אני יכול לפרסם סטטוס אישי או בעמוד שיש בו מעל 20% טקסט בתוך התמונה. אבל אם אני רוצה לפרסם אותו בקמפיין פרסומי, אסור שזה יהיה מעל 20% טקסט. ויש פה שתי בעיות לאנשים שמתעסקים בפרסום או מי שרוצה בכלל לפרסם. אחד, האתגר הוא גדול, עכשיו אני צריך בפחות מילים להעביר את המסר שלי. למצוא תמונה שבפחות מילים עדיין תעביר את המסר. זה אתגר אחד. והאתגר השני, איך אני יכול למדוד 20%? מה? יש לי סרגל שאני עובר איתו על התמונה ומודד זה 20, אין לי איך למדוד. ולפני כמה שבועות מישהו הרים את הכפפה בחול ובעצם עשה אתר שדרכו אני יכול להעלות את התמונה שאני רוצה לפרסם ולהכניס עליה על גבי הטקסט ולדעת האם היא מכילה פחות או יותר מ-20% טקסט כדי שאני אוכל לפרסם. וגם את זה אני אעביר לנורא, ואז אנחנו... יכול להיות. אסור, כן, שמתוך התמונה 20% ממנה אסור שיכיל טקסט. עד 20% שטח, נכון, יכיל טקסט. מה? בודק כל דבר שמכיל טקסט. כן, אבל אני אשלח ללינק ואז יהיה לכם. אז זהו, אז אני עכשיו אעשה לכם תמונה. דרך האתר אתם מעלים את התמונה.
בכל השפות, זה מזהה פשוט איזה טקסט. איך פייסבוק מודדים 20% של טקסט? לא ידענו את זה עד לפני כמה שבועות. הם לוקחים כל תמונה ומחלקים אותה ל-25 ריבועים שווים. זה ממש עכשיו, ממש כמו שאלה מתמטית. רכבת יוצאת מי. לוקחים כל תמונה ומחלקים אותה ל-25 ריבועים. כאשר יש טקסט ביותר מ5 ריבועים, זה אומר שהתמונה היא פסולה. בסדר? 20%, 5 ריבועים מתוך 25, זה 20%, זה. אבל איך אני יכול לדעת? אז יש את האתר הזה שבו אתם מתאינים את התמונה, ונגיד זאת התמונה שלנו של חוצפה. כל ריבוע שיש בו טקסט, יש אפשרות לסמן. אתם רואים פה למטה את האחוז? 4, 8... הריבועים מתחלקים באופן שווה. הריבועים מתחלקים באופן שווה. וכל עוד אני עומד ב-20 זה בסדר. עכשיו, הם טריקים. מספיק שיש לי פסיק, למשל פה בריבוע, פסיק או משהו כזה, זה נחשב כתופס את הריבוע. אז אם תשימו לב, למשל, יש לי פה ריבוע שישי, זה הופך לאדום, והתמונה הזאת, אם אני אנסה לפרסם אותה, היא תסורב. היא תגיד לי, חביבי, חרגת מהנהלים. עד לפני כמה שבועות לא ידענו, היינו מעלים תמונות, משפצים אותם, מורידים טקסט. מעלים עוד פעם, עד שהיינו קולים וכו' וכו'. גם בקובר? מה? גם בקאבר? גם הקאבר, כן. גם אם יש לוגו של המוצר, זה גם עכשיו טקסט. נכון. כל מה שיש בו בעצם טקסט. כל מה שיש בו טקסט. אבל אם למשל אני מפרסם, לא יודע, בקבוק קולה ועל התווית של הבקבוק, אם הטקסט הוא חלק מהמוצר, אז זה בסדר. אבל אם אני כותב, תבואו תקנו, זה כיף, אז אסור. אני אתן לכם, זה תמונת הקאבר שלנו. אני אתן לכם כמה עדכונים חדשים לגבי תמונת הקאבר. ופעם על תמונת הקאבר לא היית יכול להגיד לאנשים, בואו תעשו לנו לייק. זה הטלפון שלנו, עכשיו מבצע 1+1 וזה, 5 דקות. בסדר, אז עכשיו זה אפשרי. אני לא בעד, כי אנשים נכנסים לעמוד שלכם, לא בשביל כל הזמן לשמוע כמה שהם טובים, מדליקים וזה, הם שואלים מה הערך המוסף שיש לי שאני נכנס לעמוד. תיצרו תוכן שהוא מעניין, אז אנשים יעקבו אחריכם וכו' וכו', ותשימו את זה בתוך העמוד. אבל היום על תמונת הקאבר, אתם יכולים להגיד לאנשים, ברוכים הבאים, תעשו לנו לייק כדי לקבל את העדכונים הכי חמים ובלה בלה בלה וכאלה, או לפרסם איזה מבצע, אבל שוב אסור לחרוג את ה-20%. פה יש 60 ריבועים, לא 20. למה? 1, 2, 3, 4, 5, ל-25 חלקים שווים. וגם פה 5. אז זה וזה. אוי. טוב, סליחה. טוב, אז זה ממש טיפים אחרונים שמסכמים את כל מה שחפרתי לכם כאן. הדבר הראשון ובין החשובים זה הנושא של זכויות יוצרים. בסדר? כל תמונה שאתם בודקים, תבדקו שאפשר להשתמש בה ולשחק איתה וכו' וכו', אבל זה מאוד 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 חשוב. כבר שמעתי על מקרים של אנשים שעשו עמודים מאוד מאוד יפים, כרגע מדבר על פייסבוק, ופשוט פייסבוק בלי תביעה ובלי כלום פשוט. פנו לפייסבוק ופייסבוק סגרו להם את העמוד, ולכו תמצאו מישהו בפייסבוק שיענה לכם, אין להם בכלל טלפונים שם, אז אין מה זה. דבר נוסף, עולמות מקבילים. חפשו עולמות מקבילים, או תכנים, או דברים שקשורים למוצר שלכם, ואל תפרסמו את המוצר שלכם as is, כי זה משעמם וזה מאוד דומה לאחרים, ולא שימו לב אליכם. דבר שלישי, אל תחששו להיות קצת מוזרים, ולנסות קצת לחשוב קצת מחוץ לקופסה, וקצת טיפה יותר להתפרע. דבר נוסף, תבדקו 10 מתחרים שלכם. המתחרים זה אחת המתנות הכי טובות שיש. תיכנסו ל10 מתחרים שלכם ותראו איך הם מדברים עם הלקוחות שלהם, באיזה שפה, איך הם מפרסמים, מה הסגנון פרסום שלהם, כדי שתדעו איזה דברים כן טובים לקחת מהם ואיזה דברים לא טובים או דברים לעשות אחרת. 10 מתחרים, לשבת ולעשות, וככה מן הסתם תבדלו את עצמכם עוד יותר. אל תחששו לשים פרסום שהוא קצת יותר מפריע לעין, שהוא קצת לא נעים רגע להסתכל עליו, כי הוא יעשה את העבודה שלו. אל תחששו לזרוק לזבל כל מיני רעיונות שעולים לכם בראש, זה בסדר גמור. במהלך הדרך הזאת, הרבה אנשים יעשו לכם חמסה, טפו טפו טפו, עין הרע וכו' וכו'. מה אתם עושים? אתם בדרך לא נכונה. תישארו בפוקוס. סליחה. תישארו בפוקוס ותהיו ממוקדים, ואם אתם בוחרים איזה סגנון מסוים,
אז תלכו איתו לפחות משהו כמו רבעון, כמו 3 חודשים. תמיד כשאתם באים לתמונה, תשאלו את עצמכם, האם התמונה הזאת היא ויראלית? אם אני הייתי רואה אותה, הייתי מעביר אותה הלאה? הרי המטרה שלי זה שאני אגיע לכמה שיותר אנשים, נכון? לא לשים סתם תמונה. אז אם אני הייתי נחשף לתמונה הזאת, הייתי מעביר אותה הלאה? ואני יכול להבטיח לכם, וזה קורה גם אצלנו וגם אצל לקוחות שלנו, שההתמדה עם מסר ייחודי לאורך זמן, בסופו של דבר מביאה לתוצאות ומבדלת אתכם. ודבר אחרון שיש לי להגיד לכם, שהכי חשוב, זה לשמור על החיוך, וזהו. תודה. האינטרנט מגיע לכולנו.